מקסיקו סיטי, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף, פעם ראשונה שלי כאן במקסיקו. כמה כיף לראות אתכם ככה, קהל כזה גדוש, קדוש ומתוק, שאת חלקכם אני מכיר מילדות ואת חלקכם אני מכיר מעכשיו, ויש כמה כאלה שאני מכיר אותם מאמצע החיים שלי, אבל כמה כיף לראות אתכם משתבח שם הולד. אני היום רוצה להתחיל פה בשיעור שלי, בנושא שהוא לא יהיה הסוף של השיעור שלי. יש לי כמה נושאים בתוך שיעור אחד, בגלל שהזמן קצר והמלאכה מרובה, ויש לי רק שיעור אחד בפעם הזאת שאני כאן במקסיקו סיטי, אז אני רוצה לנצל כמה דברים שהם מאוד חשובים לי, גם בגלל הזמן שבו נמצאים, גם בגלל הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, וגם בגלל המצב בכללי, בתור יהודי שחווה את ה, גם את היהודים שעומדים מולי, וגם את הציבור שנמצא בשיעורים שלי. בחרתי בנושאים האלה, כי אני חושב שזה הנושאים הכי חשובים לדור שלנו ולזמן שלנו. אם יהיו שאלות, אני אתן לכולם, נשים וגברים גם יחד, באהבה, בסוף השיעור, לשאול שאלות, אם יהיו כאלה, באהבה גדולה. מסכת דרך ארץ, מביאה המסכת על הגמרא שבשעת פטירתו של רבי אליעזר נכנסו תלמידיו לבקרו וישבו לפניו ואמרו לו, רבנו, למדנו אורחות חיים. אמר להם, בניי, מה למד אתכם? לפני שאני ממשיך, יש פה שאלה שצריך לשאול. רבי אליעזר היה קודש קודשים. היה הרב של רבי עקיבא, שממנו יש את כל תורת התורה שבעל פה. רבי עקיבא קדוש שבקדושים. ויש שאלה, משהו פה לא מובן. למדו ממנו תורה עשרות שנים, עשרות שנים, יום יום, שעה שעה, דקה דקה. ועכשיו, רגע לפני שהוא נפטר, כמו שכתוב, בשעת פטירתו של רבי אליעזר, בשעה שהוא מוסר את הנשמה שלו לקדוש ברוך הוא, נכנסו תלמידיו לבקרו. נכנסתם? תגידו איזה מילה, תיפרדו ממנו, תגידו לו איזשהו שמור עלינו מלמעלה, רבנו, לא יודע מה, למדתם ממנו תורה כל החיים, נכנסתם אליו עכשיו לבקר אותו רגע לפני שנפטר, מה אתם מבקשים ממנו? אומרת הגמרא הקדושה, למדנו אורחות חיים. לא הבנתי, עד עכשיו לא למדתם אורחות חיים ממני? מה לימדתי אתכם? לשחק פוטבול? מה? אומרים רבותינו, נותן לך יסוד גדול. זה, כל החיים תדעו את זה. תורה של אדם זקן לא דומה לתורה של אדם מבוגר, ולא דומה לתורה של אדם צעיר. אמרתי את זה היום בישיבה הקטנה שהייתי פה, אצלכם פה. לא דומה הרב עובדיה בגיל 30, לרב עובדיה בגיל 40, לגיל 50, לגיל 70, לגיל 80, לגיל 90, לגיל 93 הוא נפטר. בין תורה, תורה זה כמו יין, משתבח עם השנים. קחו את כל המקצועות שבעולם, כולם, איך אומרים? פורשים. כולם יש להם זמן פרישה. רונלדו גיל 40, אני יודע, הוא 37, הוא 35, הוא 42. גם לדוגמנות יש איזה גיל פרישה. גם שימי תעבור יום אחד כבר מי שומע אותו. לכל מקצוע בעולם יש פרישה. לכל מקצוע בעולם יש לימיט, גיל. זהו, סיים. יש מקצוע אחד שעם השנים לא מזלזלים בך. שאתה פרופסור בן 60, אז אומרים טוב, הוא קצת רועד, הוא כבר לא יכול לנתח כמו גיל 40. כל מקצוע בעולם, אפילו תהיה מנהל בנק, שאתה צעיר ואתה המנהל, כולם תופסים ממך, כולם נראה פרחים לחג, I love you, קורסון, מי אמור, סניור, אמיגו, חרטה ברטה. בגיל מבוגר אתה כבר כלום, אתה פורש, מי בכלל זוכר אותך? יש מקצוע אחד בעולם, שעם השנים אתה רק משתבח כמו יין, זה להיות בן תורה. זה רב בישראל, שעם השנים, וככל שנהיה זקן יותר, הוא נהיה משובח וגדול ומקובל יותר על ידי אנשים. רגע לפני שהוא נפטר, מבקשים לנו דבר אחד, למדנו אורחות חיים, תלמד אותי איך לחיות את החיים, איך ללכת נכון בחיים, תראו מה אומר להם, ועם זה אני מתחיל את השיעור שלי פה במקסיקו סיטי.
אמר להם, בניי, מה למד אתכם? צאו ויזהרו כל אחד. כשאתם יוצאים מכאן רגע אחרי שאני נפטר, צאו מכאן ותתחילו להיזהר בדבר אחד יותר, מכל זהירות אחרת שאתם נזהרים עד היום. יזהרו איש בכבוד חברו. שתיזהרו בכבוד של זה שעומד מולכם. שהכבוד של זה שעומד מולכם יהיה רם ומורם ונישא ויותר מכל דבר בעולם. אתה הולך לתפילה בבוקר, ברוך השם. אתה שם כיפה על הראש ויש לך ציצית קטן, ברוך השם, אח שלי. אבל זה לא אומר שאתה צדיק והשם תופס ממך איזשהו חסיד. אתה יודע ממי השם תופס? ממי שגורם לאחרים לחייך. ממי שלא מאיר לאחרים. ממי שמאיר למערת פנים. ממי שלא יושב ומתערב לאנשים בחיים שלהם. ממי שלא יושב וחושב שהוא יותר חכם ממי שיושב מולו. ממי שלא מזלזל במי שנמצא מולו. ממי שעושה כבוד לכל בן אדם. ממי שנזר בכבוד של זה שעומד מולו. שמה שעכשיו אני אגיד לא ישפיל מישהו. שמה שעכשיו אני אגיד לא יוריד ממישהו. שמה שעכשיו אני אגיד לא יפחית ממישהו. אתה יכול להיות עם כיפה. אתה יכול להיות מתפלל בנץ. אתה יכול להיות אחד שהתפילות שלך הם כמו שעון רולקס. לא מתקלקל, אתה בזמן. אבל אתה בן אדם אפס. אתה לא שווה שום דבר. אין לך מידות ודרך ארץ. לא החצאית שלך ולא הכיסוי על הראש שלך. לא שווים אם אין לך ראש. כי כיסוי צריך ראש לשים עליו. ואם אין ראש לא שווה שום כיסוי. מה זה שווה? שאתה מניח תפילים ואתה יורד על אחרים שלא מניחים. שאתה שומר שבת ואתה מלגלג לאלה שעדיין לא זכו לשמור. מה אתה שווה? את זה לא רונן שאולו בקטן אומר את זה. את זה אומר את זה רבי אליעזר רגע לפני שהוא נפטר. אומר את הגמרא, למה את זה הוא אמר לפני שהוא נפטר? כי זה היה הרגע שהוא כבר לא יכול, הוא לא צריך ממך כלום, הוא לא צריך גם בחיים כלום. אבל אין לו אינטרס, הוא לא צריך עכשיו תעזור, לא. הוא הולך מכאן, זהו, כבר לא צריך אותך. אז יש דבר שהוא רוצה לסיים איתו, כי הוא הכי חשוב. כי טוב אחרי דבר מראשיתו. תמיד חשוב, לא איך התחלנו, איך סיימנו. בהתחלה כולם מתחילים יפה. חופה, זיקוקים, זמרים. בוא נראה אם אתם מסיימים איך סיימתם. בוא נראה שגמרתם אם גמרתם יפה. בוא נראה שאם נפרדתם נשארתם כאוהבים וידידים. זה הבחינה של כל אחד בחיים. זה איך גומרים פה את החיים. ושהוא גמר את החיים שלו, הרב של רבי עקיבא אמר דבר אחד. יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך. אתם יודעים, אני חייב להגיד לכם משהו. יש הרבה אנשים שרוצים להתגייר, ויש הרבה שמצליחים להתגרב, ויש כאלה שגם גרי צדק אמיתיים. והגמרא מספרת, בגמרא בשבת מספרת, שהיה אחד גוי שרצה להיות יהודי. הוא בא לבית שמאי, אמר לו, גיירני! איזה מקסיקני אחד, איזה פלרמו אחד, אני יודע, קוראים לו, איזה מוצ'ו גרסיאס אחד בא לה. אמר לו, אני רוצה שתגייר אותי. אמר לו שמאי, אמר לו, אתה רוצה להתגייר, אתה רוצה להיות יהודי? אתה יודע איזה עבודה, כמה ללמוד, זוז. אמר, טוב, שמעתי שיש שניים פה, יש בית שמאי, בית הלל. הנך להלל. אמר לו, גיירני. אמר, אתה רוצה להתגייר? אמר לו, סי, סי, יס, יס, יו. אמר לו, כמה זמן יש לך? אמר לו, גיירני שאני עומד על רגל אחת. תגייר אותי שאני עומד על רגל אחת. אח של שרון המתוק מווגאס, תקשיב, אהוב שלי. אתה יודע כמה זמן אפשר לעמוד על רגל אחת? לא יודע, אני שלוש שניות, אני כבר לא, יש לי כבר נימולים, לא יכול יותר. 20 דקות. הלל הזקן מה פחד שיש לו שנייה וחצי. אמר, רגע, הוא רוצה להתגייר שיש לו שנייה וחצי? איך אני מגייר בשנייה וחצי? אמר לו משפט אחד. דע לחסנה לחבר... דע. מה אמר לו בעברית? מה ששנוע עליך, אל תעשה לחברך. אם אתה שונא משהו שעושים לך, אל תעשה למישהו אחר. אמר לו, נו, אמר לו, תוריד את הרגל, סיימתי. אמר לו, מה סיימת? גיירתי אותך. אמר לו, מה גיירתי אותך? אמר לו, אם קיימת את זה, אתה יהודי כשר. אמר לו, אבל מה אמרת? אמרתי לך שמה שאתה שונא, אל תעשה לאחר. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אמר לו, זה כל היהדות? אמר לו, זה כל היהדות. אמר לו, אז מה זה תורה, נביאים, כתובים, תהילים, רות, איוב, מסר...
מה זה, מה זה כל החמישה חומש? אמר לו, זה פירושים על מה שאמרתי לך. זה רק מסבירים לך איך לקיים את מה שאמרתי לך. רוצה להיות יהודי? אל תעשה מה שאתה שונא שעושים לך. אתה שונא שמדברים עליך? אל תדבר על אף אחד. אתה שונא ששופטים אותך? למה אתה שופט אחרים? אתה שונא משהו? למה אתה עושה לאחרים מה שאתה שונא שעושים לך? זו כל היהדות. חבר שלך מצליח, למה אתה לא שמח? חבר שלך פורח, למה אתה לא שמח? חבר שלך עכשיו, ברוך השם, קנה עוד בית, למה אתה לא מעלה חיוך? אומרת הגמרא, מנוול האיש, אשר כאב לו בהצלחת חברו, מנוול מי שכואב לו שחבר שלו מצליח. תבחנו את עצמכם. אם לחברה שלך נהיה טיפה יותר טוב, וזה עושה לך טיפה יותר רע, תבחני כמה את פגומה בזה. תבחן אח שלי. אם חבר שלך מצליח, וזה עושה לך לא טוב, תדע לך שאתה פגום. אתה יודע מה זה יהודי אמיתי לפי היהדות האמיתית? זה ככל שחבר שלך יותר מצליח, ככה יש לך יותר נחת. ככל שחבר שלך יותר מצליח, ככה אתה מרגיש שאתה יותר מצליח. אם חבר שלך עכשיו, אני תמיד אומר לילדים שלי, אם נראה שמישהו הצליח, זה סיבה להדליק מנגל. כי אם הוא הצליח וטוב לו, אין סיבה שיהיה לך רע שטוב למישהו. אם רע לך שטוב למישהו, סימן שיש לך רע בלב. אומר דוד המלך, אתה יודע את מי אני לא אוהב? אתה יודע מי פסול אצלי? איך כתוב? נפלאות מתורתך. זה לא אני כותב, זה דוד המלך עליו שלא כותב. נפלאות מתורתך. יש פה אנשים בני תורה צדיקים בן פורת יוסף. יש פה אנשים רחוקים אוהבי תורה בן פורת יוסף. כולנו עם אחד אהוב השתבח שמולד. השם אוהב את כולם. ואני רוצה להגיד לכם, מי שיודע קצת ללחוץ סתם, יודע שאם אפילו באמצע תפילה, באמצע תפילה, ביום שבת, הוא קורא בתורה ויש עוד שנוגעת בעוד, ההלכה של הספר תורה פסול. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבין שזה פסול? ברור שאני מבין שזה פסול. כל אחד פה יודע שזה פסול, גם את אמרת שזה פסול, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, למה זה פסול? כי עוד נוגעת בעוד. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תיגע במישהו, גם אתה פסול. אתה עכשיו נגעת מישהו, דחפת אותו. אתה פסול, אומר השם. למה? כי עוד שנוגעת בחברה שלה היא פסולה. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמרו, תמיד תשמרו אחד על השני. איך שאומרים? שיש רווח קטן. ושיש רווח קטן, זה רווח גדול. אל תיגע בחבר שלך. אל תפיל אף אחד. יהדות זה מידות. אומר הגר"א הקדוש בספר אבן שלמה, כל מה שבני תורה יושבים ללמוד תורה, לא לומדים אלא בשביל מטרה אחת. שמידותיהם יהיו טהורות ונקיות להשם יתברך. למה אתה יושב לומד תורה? למה יש פה שיעור היום? כדי שנשתפר בדבר אחד יותר מכל הדברים. שנדע לכבד ולאהוב אחד לשני. שנדע להתנהג יפה אחד לשני. שנתחיל להיות רחמנים יותר אחד לשני. שנדע לוותר יותר אחד לשני. שנדע להסתכל יותר בעין טובה אחד על השני. שנפסיק להסתכל בעין מלוכלכת אחד על השני. שנתחיל להסתכל, איזה כיף, טוב לו, גם טוב לי. אני רוצה להגיד לכם משהו. בדור שלנו, במיוחד בדור שלנו, צריך להיות מאוד מאוד חזק. הניסיונות קשים, המבחנים עצומים, הסיטואציות בחיים לא הכינו אותנו אליהם. יש דברים בחיים שאנחנו עוברים, וכנראה עברנו ועוד נעבור, שמי יודע איך נעבור אותם. היום פגשתי בתפילה בנץ את המתוק הזה שיושב שם. הוא על כיסא גלגלים היה היום, הוא עבר תאונה קשה פה לפני כמה שנים, האוטו שלו הראה תמונה, האוטו שלו היה מרוסק כמו אקורדיון. אף אחד לא יודע מה יקרה איתו עוד דקה. אף אחד פה שיושבת לא יודעת מה יקרה איתו עוד שנייה אחת. לאף אחד אין גרנטי. אדם יכול לעשות 1,000 ביטוחי חיים, אבל לאף אחד אין פה ביטוח שיהיו לו חיים. לאף אחד. ודבר אחד אני רוצה להגיד לכם. תמיד תזכרו. לא משנה בסיטואציה אתם נמצאים בחיים שלכם. יכול להיות, איך הגמרא אומרת, איגרא רמא ובירא עמיקתא.
יום אחד יכול למעלה, יום אחד למטה. יש אנשים שאתה לא יודע באיזה מצב הם נמצאים. אף פעם אל תחשוב שזה שהוא מראה לך שיש לו, יש לו. תמיד תשאל ותחקור אם יש לו באמת. לא כדי לדעת כמה יש לו, כדי לדעת אם אתה יכול להשלים לו את מה שחסר לו. אני תמיד אומר את זה, גם כאן אני אומר את זה. במיוחד פה במקסיקו סיטי. אני אומר ורוצה שתדעו ותשמעו את זה. לא כל מי שצועק, סימן שהכי כואב לו. בתאונת דרכים יש שני פצועים. אחד שלא מדבר ואחד שצועק. זה שצועק פצוע ברגל או ביד. זה ששותק, הוא נפגע בראש שלו חזק. לפעמים הפצועים הקשה הם אלה ששותקים, לא אומרים שיש להם בעיה. לפעמים אנשים לא מראים לך את הכאב שיש להם, את החוסר שיש בהם. או מבושה, או מכבוד, או מגאווה, או whatever, זה לא משנה. לכן תמיד תדע, לבדוק שלכולם יש הכל. שלאף אחד לא חסר כלום. כי בחיים יש רגעים מאוד לא פשוטים. שגם האנשים הכי גדולים נופלים. האנשים הכי מוצלחים מועדים. כולם עוברים קשיים בחיים. ואת זה אני רוצה להגיד לכם, בלב שלם פה, בשיעור שאומנם יהיה קצר וקולע, אבל עם מטרה אחת, שנצא מפה עם הרבה יותר ערך מאשר באנו. שונים בהרבה יותר טובים מאשר הכנסנו. מטרה של כל שיעור שלי, שכשהגענו לשיעור, נצא מפה שהרע שלנו פחת והטוב שלנו גבר. ודבר אחד אני רוצה להגיד לכם, לא יודע מה אתם עוברים. אולי אתם עוברים רק טוב, אני לא יודע. אבל יהודי אמיתי יש לו מסעות. מבית מסעות. כל אחד בחיים עובר איזה מסע קשה, בבית עם האישה, בבית עם בעלך, עם הבן זוג, עם הבלעדים, עם ההורים, כל אחד. ומה שהבעיה שלו. ואני רוצה להגיד לכם, יש ימים שמרגישים את השם יתברך. יש ימים שמרגישים אותו פחות. אבל גם שמרגישים אותו פחות, תמיד תדעו שהוא שם. תמיד תדעו שהוא שם. המדרש אומר, יום אחד היה בן אדם עשיר. היה לו הכל. איך כתוב? להגיד בבוקר, חסדיך. אז הוא היה הולך על שפת הים, מה זה, פרחן. הוא תמיד היה מרגיש שעל חוף הים יש ארבע צעדים. את השני רגליים שלו ושני רגליים של השם. הכל הלך לו פיקס. ויום אחד, אותו אחד שהכל הלך לו פיקס נפל. הוא הלך על חוף הים, הוא כבר לא ראה את השם מזורחת, הוא ראה אותה שוקעת, הוא ראה חושך, הוא הסתכל על שפת הים, הסתכל על החולות, הוא ראה שני צעדים, הוא אמר, השם עזב אותי, עכשיו אני לבד. אומר הקדוש ברוך הוא טומטום, גם בחושך, גם שקשה לך, שני צעדים זה לא שלך, זה שני צעדים שלי, ואתה על הכתפיים שלי. אני אף פעם לא עוזב אותך. אתה אף פעם לא לבד. איפה שלא תהיה, אתה לא לבד. אני לא משאיר אף יהודי לבד. אפילו בשיא התומה, בשיא החושך. איך אומרת הגמרא בירושלמי? אם יאמר לך אדם, אייקה אלוקי אלוהיקה. איפה אלוקי? איפה השם שלך נמצא? אייקה אלוהיך. איפה אלוקים נמצא, אומרת הגמרא בירושלמי? יבוא עכשיו מישהו שאל אותך מקסיקני, איפה אלוהים שלך? אומרת הגמרא, תענה לו, בקרח גדול של רומי. אתה יודע איפה הוא נמצא? הוא נמצא בזימה, ביחסה, בלמטה, בהכי למטה, שם הקדוש ברוך הוא גם נמצא. לא משנה איפה הגעת, מה עשית, לאן הגעת, איפה נפלת, גם שם יש הקדוש ברוך הוא. משם הוא רוצה אותך. שאני אומר את המילה חטא, שאני אומר את המילה, אל תהיו חכמים גדולים להגיד לי איך כותבים את המילה, שאני אומר את המילה חטא, כמה אותיות נשמע שיש במילה הזו? שתי אותיות? איזה אותיות? אלון צ'וק, אני אומר את המילה חטא. כמה מילים אתה שומע? כמה מילים אתה שומע במילה חטא? כמה אותיות, סליחה? שתיים. מרים, שתיים, נכון? ואיך כותבים את המילה חטא? שלוש אותיות. חטא, ת' וא'. א' זה האות של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא שאנשים עושים חטא, מה הם חושבים? שהאלף שלי לא נמצאת, גם בחטא אני שם. גם בחטא, שאתה לא מרגיש את האלף. אומר השם, אתה לא חושב שיש שם אלף, אתה חושב שיש שם רק חטא ותת. גם האלף שלי גם בחטא נמצאת. אני גם שם איתך. נפלת קום.
יש מי שלא נופל? מי שלא נופל לא קם. ילד שלא נופל לא יכול לקום ללכת. רק ילד שנופל יודע לקום ללכת. אנחנו קוראים את זה כל מות. כי נפלתי? קמתי. כי יושב בחושך? השם אור לי. לכן אני אומר, כמה צריך להבין את הדור הזה. כמה צריך להבין את הדור הזה. כמה אסור לשפוט את הדור הזה. כמה צריך לרחם על הדור הזה. כמה צריך להרגיש את הדור הזה. כמה צריך להבין, אין מה לעשות, זה לא דור של סבא שלי. זה לא דור של סבא רבא שלי. זה דור שהיצרים והביטויים והניסיונות קשים לאין שיעור. זה לא אני אומר, זה דן אלוקי. גמרא מפורשת. שתנאים לא רצו להיות בדור שבא במשיח. פחדו שלא יעמדו בסיטואציה. אז אם אתם רואים בן אדם שקצת נפל, אל תצחקו עליו. אל תצחקו על מי שנפל. אל תזלזלו במי שנפל. אל תרדו על מי שנפל. תרימו את הנופלים. קחו את האנשים שנפלו ותרימו אותם. קחו את האנשים החסרים ותשלימו להם. אף פעם, אל תשפטו אנשים. אף פעם, אל תדונו אנשים. אתה לא יודע מה הוא עבר. אתה לא יודע מה הילד הזה עבר. אתה לא יודע מה הבחורה הזאת עברה. אל תשפוט אותה. אתה לא יודע מה הוא עבר בבית. הוא נראה לך עכשיו מחייך אלה טוב. אתה לא יודע מה הוא עבר בבית. אתה לא יודע איך יתחזרו אליו בבית. אתה לא יודע מה עשו לו בבית. אתה לא יודע כמה השפילו אותו. איך אומרים בחוץ? לא כל הנוצץ זהב, תמיד. אני רוצה להגיד לכם שכל הנוצץ, רוב הנוצץ לא זהב. זה זכוכית שנשברה, נוצצת. זה זכוכיות שבורות. לכן, רבותיי. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני אומר את זה בזהירות. אני לא יודע מי הקהל שנמצא מולי, אני ככה, במבט מולכם ככה, אבל אני רואה פה הרבה הורים לילדים. רוב האנשים שיש כאן זה הורים לילדים. יש פה גם צעירים, ברוך השם, שעוד הפרק הזה יגיע אליהם. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אף פעם בחיים שלכם, אל תשפטו אנשים. מסיבה אחת. אתם לא יודעים איך הם גדלו בבית. אתם לא יודעים מה הם עברו בחיים. אני אומר לכם, אני מכיר הרבה ילדים בדור הזה. הרבה נערים, בחורים, צעירים. זה ילדים שהם בחוץ נראה שהכל זהב. אבל בבית, הכל חלוד. לא שווה אמא מחייכת בחוץ, אבל לא שם אור בבית. לא שווה שאמא הולכת לחזק אנשים בחוץ. אבל את הילדים שלהם מחלישה בבית. לא שווה שאמא שמה כיסוי ראש וחציות וצדיקה לא מסתכלת על אף אחד. אבל גם לא רואה את הילדים שלה ממטר. לא שווה אמא כזאת. לא שווה אבא שלכולם הוא מחייך בחוץ. את כולם הוא מזמין בחוץ. לכולם הוא מחייך. לכולם הוא נותן עצה. אבל אם הבן שלו כבר שבועיים הוא לא דיבר איתו אפילו מילה אחת, הוא לא החליף איתו. הוא לא יושב עם הבן שלו אפילו שבוע ולא החליף איתו מילה. מה שלומך? איך אתה מרגיש? מה אתה צריך? למה אתה ככה? הוא רואה את הבן שלו בלי מצב רוח, מה הוא אומר? שטויות, גם אני עברתי את זה. יעבור הזמן, יהיה בסדר. הזמן מרפא. הזמן לא מרפא הכל. מי שיכול לרפא זה אתה. אבא זה הרופא הכי גדול לילדים שלו. או שזה מי שיכול להיות השוחט הכי גדול של הבנים שלו. מה חשבת? להביא ילדים זה עיקר? למה אומרת הגמרא? כל המגדל יתום בתוך ביתו נחשב אביו. למה? למה הגמרא אומרת את זה? תגיד, מי שהביא ילדים לעולם הוא אבא. אתה הבאת הילדים, יש לך נכון, אתה אבא. אבל אבא זה לא להביא ילדים. אבא זה לחנך, לגדל אותם, לתת להם חום ואהבה. אבא זה לתת להם יחס.
אתם יודעים כמה ילדים מתוסכלים יושבים פה בינינו, שההורים שלהם, אמא לה ואבא לה, כולם אוהבים אותם. אתה יושב עם ילד, מה אומר לך? לא זוכר מתי פעם אחרונה אבא שלי אמר לי שהוא אוהב אותי. בדיוק היה לנו שיחה ביום שבת על זה. ילד, גם שהוא מרגיש שאתה אוהב אותו, הוא צריך לשמוע שאתה אוהב אותו. הוא לא יודע שאתה אוהב אותו. הוא צריך לשמוע, אני אוהב אותך. אתה יותר חשוב לי מכולם. אני מעיד עדות אישית עליי. הילדים שלי יעידו עליי. היומן שלי מתנהל רק לפי הימי הולדת והמסיבות סיום והאירועים של הילדים שלי. אם יש לי פה משהו, אני לא יוצא לשום מקום. לפני 5 שנים, הבן שלי הגדול סיים את הבית ספר, עבר לישיבה קטנה. דיברתי עם הרב ברונר, בגלל שאני תמיד הייתי, לפני הקורונה, הייתי כל חודש, חודשיים טס. שאלתי אותו, מתי מסיבת סיום? אמר לי ככה וככה, רשמתי לעצמי. באותו זמן, במיאמי, הזמינו אותי לאיזו הזכרה של שנה. וזה בדיוק נפל באותו יום של הבן שלי מסיבת סיום. הוא התקשר אליי אישית, לא משנה מי. אמר לי, רבנו, כל סכום תבוא. אמרתי לו, תקשיב נשמה. לא משנה איזה סכום. לא משנה מה תציע לי. מסיבת סיום של הבן שלי. זה יותר יקר מהכל בעולם הזה. אם הבן שלי ידע שאני פספסתי מסיבת סיום שלו בשביל שקלים, הוא יבין שהכסף היה יותר חשוב ממנו. אבל שהוא ידע שאני ויתרתי עליך ועל כל סכום בעולם בשבילו, הוא ידע שהוא יקר יותר מכל סכום בעולם הזה. ככה מגדלים ילדים. ילד צריך לדעת, אבא שלי ימות למעני. אבא שלי מוכן לעשות הכל בשבילי. אני מפגש עם ילדים היום. לאבא יש זמן להכל, אין לו זמן לילדים שלו. יש לו זמן להיפגש עם הזה, ללכת עם החברים לשם, לשבת עם החבר'ה שלו שם. תשאל אותו, מתי את פעם אחרי ישבת לסעודה במסעדה אתה והבן שלך שעתיים בלי טלפון? היה חולה. כמה צריך לשים לנו הדבר הזה? הילדים שלנו, אתה יודע כמה ילדים גודלים מתוסכלים? כמה ילדים גודלים שאומר לך, אני לא שמעתי מאמא שלי כבר שנתיים, ילד בן 15. את המילה, אני אוהבת אותך. כל פעם שהיא פונה עליו זה רק תעזור לי, תביא לי, תסדר לי, תעזר לי, תרים לי, תוריד לי, תיקח לי. מה, ילד זה מוסכניק? מה, לילד אין רגשות? אנשים מדברים איתי, רבנו, דבר על כיבוד הורים. אני מדבר כל שבוע פעמיים על כיבוד הורים. אולי גם היום, לא יודע. אבל מה עם כיבוד הילדים? מה עם לכבד הילדים האלה? מה עם לכבד הקטנים האלה? מי שדורש כבוד, שילמד לתת כבוד. תמיד תזכרו את זה. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו קטן לגבי כיבוד הילדים שדיברתי על זה עכשיו. חס שלום, לא מכיר אתכם אף אחד פה באופן אישי. מי שמכיר אישי, אני יודע שברוך השם, בן פורת יוסף. אני רוצה להגיד לכם משהו ככה מהלב שלי. אני מבקש מכל אחד פה, לפני שאתם טובים בחוץ, תהיו טובים בבית. לפני שאתם דואגים לבחוץ, תדאגו לבית. לא חוכמה להיות מלאך בחוץ ושטן בבית. חוכמה להיות מלאך בבית ואחר כך מלאך בחוץ. כי בסוף מה שילך איתך זה לא בחוץ, זה הבית. לכן אני מבקש מכולכם, תמיד תשאלו את הילדים איך הם, מה חסר להם, מה הם צריכים. לא תמיד הכל זה כסף. לפעמים אלה צריך את האוזן של אבא שלו, את המילה החמה של אמא שלו, את הפרגון. יש לי בחור שאני מכיר אותו בן 18. בן 18 לטוב. הוא אומר, לא משנה מה אני עושה, אף פעם לא מחמיאים לי. אף פעם לא מרימים לי. אף פעם לא אומרים לי מילה טובה. אתם יודעים מה זה מילה טובה לילד? זה מחיה לו את הנפש ואת הנשמה לדורי דורות. ילד ששומע, אני גאה בך. אתה משמח אותי. המילה שלך חשובה.
המילה שלך חשובה לי, היא כבדה אצלי. זה ילד שיודע, אני מוערך אצל אבא שלי. שילדים הם כל מה שהם לא אומרים, שתוק, מה אתה מבין? מי הרשה לך לדבר? אתה גמרת את הילד שלך. אתה השארת אותו חסר, הוא התחתן מחר עם אשתו, הוא לא יודע איך לדבר איתה. הוא לא יודע אם זה נכון או לא נכון. אתה יכול לקחת את הילד לרוס אותו לדורי דורות. לכן אבא זה לא מי שהביא ילדים. אבא זה מי שמחנך אותם, נותן להם חום ואהבה. נותן להם יחס. אספר לכם משהו, באור יהודה, לפני כמה שנים בא אליי ילד בן 14. בתקופת הקורונה היה סגר. אז מה הם עשו? נפגשו ילדים אצל ילדים. יש משחק כזה נקרא פורטנייט. והם שיחקו פורטנייט אצל מישהו בבית. לא משנה, ילד בן 14 וחצי, אני לא אשכח את זה בחיים, אני לא נשוב, תקשיב חיים שלי. אלא זה בא לשיעור שלי באור יהודה, אומר לי, הרב, אתה יכול להתפלל עליי? אמרתי לו, על מה כפרה לך? אמר לי שאני אמות כמה שיותר מהר. בן כמה אתה? אמרתי לו. אמר לי, 14 וחצי. אמרתי לו, למה אתה רוצה למות? חס שלום, מה יש לך? אמר לי, אני יכול לספר לך, שתבין אותי, אתה תצדיק אותי. אני לא אצדיק אותך, אמרתי לו, אין דבר כזה, אני אצדיק אותך. אמר לי, אם תשמע אותי, אתה תצדיק אותי שאני רוצה למות, אני חייב למות. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אנחנו כל שבוע נפגשים אצל החברים, ביום חמישי בלילה, לשחק פורטנייט. יום חמישי שעבר היו כולם אצלי. אמרתי לו, אומר, ואימא שלי הלכה לאיזו מסיבה פרטית. והיא חזרה בשלוש וחצי מסיבה פרטית, והיא חזרה ועשתה לי בושות. וצילמו אותה החברים שלי שהיו אצלי, והעלו את זה לקבוצה של, של הוואטסאפ של הקבוצתי. ושם שמעו איזה דברים היא אמרה, כי היא לא הייתה בראש. אומר, ומאותו יום, אני רוצה למות שככה נראית אימא שלי. נותן לכם דוגמה אחת פשוטה, מה ילדים עוברים בדור הזה. אני פעם ראיתי אימא שיקורה, אני אימא שלי שיקורה איך זה נקרא? קריסטל מנטה. יש שתייה כזאת, קריסטל. לא קריסטל, קריסטל. הקריסטל מנטה של השתי ליטר, 2.5 שקל. אימא שלי הייתה שותה את זה, את הירוק הזה, את הקריסטל מנטה, הייתה שיקורה מזה. אנחנו פעם ראינו דברים מעבוד כאלה. אתה יודע מה יש בדור הזה? איזה הדור הזה, מה הוא עובר? אתה יכול לשפוט מישהו? אתה יודע מאיפה הוא בא, מה הוא עבר בבית? לזה אני גם אומר, אף פעם בחיים שלכם אל תדברו לשון הרע על אף אחד. אף פעם אל תגידו על מישהו משהו, תדעו לכם. לשון הרע, אין דבר יותר גרוע ממנו. אנשים חושבים שאונס זה הכי גרוע בתורה. לא, אומרת הגמרא, אישה נאנסה, משלמים לה חצי. דיברו על הלשון הרע, משלמים לה פי שתיים. אומרת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, כי אישה שנאנסה זה הדבר הכי קשה בתורה. אין יותר קשה בתורה מאונס, אין יותר קשה. אבל מה, מחר שמישהו יצא להיפגש איתה, הוא ירחם עליה. הוא לא יפסול חתונה איתה, כי היא לא אשמה. מה שעשו בה, היא לא אשמה. יגידו, מסכנה, זה מה שיבוא, אני אשמור עליה. אני אשמור עליה. אני אקח אותה. כמה אני מכיר סיפורים של בחור, אמר לי, אשתי שהייתה לפני אשתי, עברה ככה וככה. אני שומר עליה כמו אבא. אומרת הגמרא, היא קבלת חצי. אבל אישה שעברה לשון הרע, קבלת פי שתיים. למה? כי יכול להיות שהיא בתולת ישראל. וכולם מלכלכים עליה שעשו והיו, אף אחד לא ירצה אותה. אומרת הגמרא, אישה שאנסו אותה, יש לה סיכוי. אישה שאף אחד לא נגע בה ולכלכו עליה, שעשו מה שעשו, אין לה סיכוי. זה לשון הרע. לשון הרע לא משאיר לך פתח לתת צ'אנס לבן אדם. אתה יכול בלשון הרע, הוא לא עשה כלום, רק להכפיש אותו, גמרת אותו. איך אמר לי פעם מישהו? בשביל לגמור מישהו לא צריך אקדח, לא צריך צ'יצ'ני, לא צריך מקסיקני שירה במישהו. צריך לדבר עליו, להמציא עליו, וגמרת אותו במילים. לכן כמה צריך לזהר בפה שלנו? כמה צריך לזהר בפה שלנו לא להכפיש אנשים סתם? לפעמים מה שאתם שומעים, תדעו לכם, האמת היא הפוכה. לא מה שמעתם זה נכון. לכן אני מבקש מכל אחד ואחד, ואחת שיושבת כאן, תמיד, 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 תשמרו ותיזהרו,
בעניין של הלשון, במה אנחנו מדברים, מה אנחנו מוציאים מהפה. שלא יהיה קל בעינינו. שלא יהיה קל בעינינו. לכן קהל קדוש. מי שברוך השם, וברוך השם, הכל ברוך השם טוב אצלו, וברוך השם אין לו את הבעיות שהוא שומע מדי פעם אצל אחרים. אף פעם אל תפסיקו להגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. אתה בריא? תגיד תודה רבה. יש לנו חבר בחדרה. הבן שלו 7 שנים לא היה בשירותים. 7 שנים לא עשה שירותים. 7 שנים. ברוך השם, אחרי 7 שנים זכה הבן להגיד ברכת אשר יצר. אתם יודעים איך הוא בכה? איזו התרגשות הייתה לו. 7 שנים דיאליזות, ראשון, שלישי וחמישי בתל השומר. ילד לא יכול ללכת לשירותים. אחרי 2 שבועות נפטר הילד. הניתוח כשל. ובהספט שלו אמר, משפט הכי כהן. אמר, כולכם הולכים לשירותים, לא יודע מתי אסתם ברכת אשר יצר. הבן שלי 7 שנים חיכה לברך את הברכה הזאת. מישהו פעם העריך שיש את הברכה הזאת? מישהו פעם העריך שלך לשירותים מוריד מים? מישהו פעם הבין את הסדר, את הגודל של התודה להשם שצריך להגיד על זה, שהצלחנו ללכת לשירותים בכוחות עצמנו בלי כאבי תופת? קל בעינינו, אה? כי לנו ברוך השם הכל זורם טוב. כמה צריך להגיד תודה שיש לנו, שלא חסר לנו. אני לפני שטסתי לפה, שבוע לפני, ישבתי באיזה מקום, לא משנה איפה. סיפרו לי על ילדה שבעוד 4-5 חודשים יש לה בת מצווה, ולהורים אין אגורה אחת לבת מצווה. לילדים, לילדה, כולם עושים בת מצווה, לילדה הזאת אין כסף לבת מצווה. היא שאלה את ההורים שלה, מה, לי לא יעשו בת מצווה? חברה שלי עושה באולם כזה, חברה שלי מתכננת להביא את הליצן ההוא, את הזה, את הפה, את השם, רקדנית, זה. מה, לי לא יהיה? מי שסיפרה לי, אמרה לי, שאבא שלה אמר לה ככה, אמר לה, מה שיש לכולם, יש, לנו אין. יבוא יום, יהיה, כרגע אין. היום אתה עושה בת מצווה, יש לך. אמרת על זה תודה רבה. אתה אמרת תודה רבה שחידנת את הבן שלך בניסים, שברוך השם, מה, למצוא קלה, למצוא חתן טוב היום, זה פשוט? כמה תפילות, כמה בחייה, כמה להגיד תודה צריך. פעם אחד עמדו דוקטור, אחד הגדולים בארץ, הרב פירר, ועוד רב אחד עמד לידו, גדול עולם, באו לכותל, חיכו לאיזה מיליארדר אחד גדול מארצות הברית. פגשו אותו. המיליארדר נפגש עם הרב פירר. אמר לו הרב פירר, אתה מוכן לרדת לאבנים, להתחיל להתפלל איתי? אמר לו, כן. כמן? אמר לו, בוא. ירדו למטה, איך שירדו, שומעים מישהו צועק, צרחות. אבא, צרחות. הרב פירר אומר, לא, שמע, אני זעקות כאלה, לא שמעתי הרבה שנים. אז המיליונר אומר לו, גם אני לא. ממשיכים לרדת, הוא בוכה, צורח, תרומעות. הרב פירר אומר, שמע, אני אגיד לך את האמת? משהו פה מוזר. המיליונר מה אמר לו? כואב לך? אמר לו, מאוד, גם לי. בוא נעשה דיל. אמר לו, מה הדיל? אמר לו, אם יש לו בעיה רפואית, אתה לוקח עליך. אבל אם יש לו בעיה של כספים, אני לוקח עליי. מה זה יכול להיות בכם צעקות כאלה? או מישהו חולה, או אין כסף. אמר לו, הרב פירר, סגר לו. אמר לו, טוב, איך נשאל אותו? אמר לו, לא, אני בדיבורים, אני רק אנגלית, זה נראה לי בוכה בעברית. לך אליו. בא אליו, הרב פירר, אמר לו, שלום, מה שלומך, איך אתה בסדר, הוא בוכה. אומר לו, תקשיב, אני נמצא פה עם מישהו, אני ודאי לי שהבעיה שלך זה כספים. תגיד לי, מה הבעיה, מה חסר? יש לך צ'ק מוכן עכשיו. אמר לו, אני, יש לי בעיה כספים, אני? לא, אני אין לי בית כספים לשמה. אמר לו, אז למה אתה ככה בוכה? אמר לו, זה שלי ושל השם. חזר, אמר לו, תראה, זה לא עניין של כסף. אמר לו, אוקיי, רק בדקת שזה גם לא עניין של בריאות? אמר לו, לא, אני אבדוק גם עכשיו.
חזר אמר לו, תראה, דיברתי עם ההוא, הבנו שלא כסף. מה הבעיה הרפואית? מי חולה? כמה? תסביר לי. אמר לו, חס שלום, אף אחד לא חולה. אמר לו, אז על מה אתה בוכה? אמר לו, תראה, אני אבא ל-11 ילדים. אני בן 63. אמר לו, נו, ו... אמר לו, והיום, לפני שעה סיימתי את החתונה האחרונה של הבנים שלי. חיתנתי את כל ה-11, באתי להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אמר לו, על זה אתה בוכה? אמר לו, כן. מה, בוכים רק שמה? צריך לבכות גם שם תודה. אני באתי לבכות להשם תודה, אבל לא כולם זכו. אני זכיתי. אנחנו רגילים לשמוע אנשים בוכים שאין. אומר הרב פיר, אבל אני זכיתי לראות אנשים בוכים שיש. שאומרים תודה על מה שיש. לכן קהל קדוש. לכן תמיד, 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 תמיד. תמיד צריך להגיד תודה. עשיתם בת מצווה, בר מצווה, לא כולם זוכים לעשות. לא לכולם יש. זכיתם שילדים שלכם בריאים? לא כל הילדים בריאים. זכיתם שהילד שלכם חוזר הביתה מהישיבה? מאיזה בית ספר? תודה רבה. לא מובן מאליו שכולם חוזרים הביתה היום. לכן קהל קדוש, אני רגע לפני שאני אסיים את השיעור שלי, את השעה המתוקה שהכנתי, ואני אתן לכם לשאול שאלות אם יהיו לכם, אני רוצה להגיד לכם שאני בטוח ומקווה שיש בכם את המעלה הזאת של להגיד תודה, לא לשכוח בחיים מי עשה איתנו טובה, כי אם נשכח את הטוב שעשו איתנו, שכחנו את המהות של היהדות שלנו, שכחנו את עצמנו. כי המכה הכי קשה ביהדות, והגזרה הכי קשה ביהדות, והעונש הכי קשה ביהדות, מגיע ממי שהמציא והביא את היהדות לעולם, וזה אבא של כולם. שאם יש משהו שונא, זה כפויי טובה. שלא נהיה כפויי טובה. כי היום יש דור של אנשים, ש-999 פעם תיתן להם ותעשה להם, ופעם אחת לא נתת או לא הצלחת. ואת הפעם הזאת הם לא שוכחים לך. כמה שלא תטיב איתם, וכמה שלא תקנה להם, וכמה שלא תעזור להם, פעם אחת לא עזרת, לא הצלחת, לא עלה בידך. הם לא שוכחים לך. זה כפויי טובה. אף פעם אל תהיו כפויי טובה. פעם אחת נתנו לכם, תזכרו שאתם אסיר את עודם. אתה יודע מה זה אסיר? אתה כבול. לא רוצה להיות כבול? אל תיקח טובה מאף בן אדם. אבל אם קיבלת טובה ועשו איתך טובה, תזכור שאתה חייב תודה כל החיים שלך. אני רואה את הילדים היום, איזה כפיות טובה להורים. לא אתם חס ושלום. אבל הם שכחו מי גידל אותם, מי נתן להם. מי היה שם בשבילהם. ביום אחד עוזבים, הולכים, כאילו לא היו הורים בחיים. אני אומר את זה תמיד. ילד יכול לטעות 1,000 פעם עם אבא שלו, או עם חלו. אבל אם אבא פעם אחת ייתן בבן שלו, הוא לא ישכח לו אף פעם. כמה צריך לדעת, אבא ואמא זה לא עוד אנשים. אבא ואמא זה לא עוד איזה זוג בחיים. זה הזוג הכי חשוב שיש. לא כולם זוכים להורים טובים בדור הזה, אני יודע. לא כולם זוכים לאבא ואמא מקסימים וטובים. אבל רוב ההורים מוכנים למות למען הילדים. שלא נהרוג אותם. יש לך אבא טוב, אף פעם אל תפגע בו. יש לך אבא שנתן לך את החיים שלו, אף פעם אל תצער אותו. אומרת הגמרא, יש רק תנאי אחד להיות גדול עולם. יש תנאי אחד. מה התנאי? רוצה להיות מושיע ישראל? יש תנאי. בחיים אל תצער את ההורים שלך. שאפילו גוי נזהר בכבוד ההורים שלו. אסתר גאלה את ישראל מיד של מי? אמן. משה גאל את ישראל מידו של פרעה. אומרת הגמרא, למה משה ואסתר גואלי ישראל? למה לא מישהו אחר? למה לא אהרון אח של משה? למה לא מרדכי? למה דווקא אסתר ומשה? אומרת הגמרא, אומר לך תם סופר, כי אסתר
שאבא שלה ואמא שלה הלכו לישון בלילה, ואמא שלה התעברה, ואסתר הייתה בבטן, בבוקר אבא של אסתר נפטר. ושאמא של אסתר ילדה אותה בלידה שלה, אמא שלה נפטרה. אסתר גדלה יתומה מאבא ואמא, מהשנייה שהיא נולדה לעולם. משה רבנו שהוא נולד, כל הבן היהור, תשליחו, משה כשנולד זרקו אותו ליהור, אז הוא גדל באבא ואמא. אומר החתם סופר, משה לא פגם בכיבוד הורים ולא ציירם לעולם. ואסתר לא פגמה בכיבוד הורים ולא ציירה אותם. ורק מי שלא פוגם בכיבוד הורים ולא צייר אותם, יכול להיות גואל ישראל. פגעת בהם? שכח להיות גואל ישראל. אולי גואל רצון, לא גואל ישראל. אבא שלך בוכה ממך, איך אתה יכול להמשיך ככה? אמא שלך אומרת לך, זה מצייר אותי, איך אתה ממשיך? אבא ואמא זה לפני הכל. אתה יודע מתי מגלים את זה? שהשולחן מתרוקן, שהחברים נעלמים, שאלה שהיו שם תמיד שהיה הכל, וגילו שאין לך יותר, עוזבים. יש שניים שנשארים. אבא ואמא. אלה אף פעם לא עוזבים. שלא נהיה כפויי טובה אליהם. שלא נשכח מאיפה באנו. שלא נשכח מנתן לנו חיים. איך אמר בחור ירושלמי אחד? אך... שאלו אותו, איך זה יכול להיות שהבן שלך נוסע על ברבוס, הבן שלך השני נוסע על מייבח, השלישי נוסע על איזה BMW M, ואתה נוסע באוטובוסים? איך זה יכול להיות? איך, בן 72? איך יכול להיות שאתה נוסע באוטובוסים בירושלים, והבנים שלך נוסעים נהגים? איך יכול להיות? זה ששאל אותו התחיל, ראה את האבא הזה בוכה. אבא התחיל לבכות. אמר לו, סליחה שאני פוגע לך, אני באמת מעניין אותי התשובה, אבל סליחה. אמר לו, זה בסדר, שאלת, אני אענה. אמר לו, אז אתה יכול להסביר לי? איך יכול להיות? שהם נוסעים על מכוניות פאר, אתה גידלת אותם, חיתנת אותם, לימודים, אחד מהנדס, אחד קבלן, את כולם סידרת. איך זה? אתה על אוטובוסים עם המכוניות פאר? אמר, אני אענה לך. אמר לו, תענה לי. אמר, יש להם אבא. לי אין. הם יש להם אבא. אני אין לי אבא. כשיש אבא, יש מי שידאג לך. אני אין לי אבא, אין מי שידאג לי. היה פעם מי שידאג לי, הוא הלך. כבר לא כאן. אני אומר את זה, תמיד אני אומר את זה. הגבר היחיד בעולם שבחיים לא ישפיל את האישה. הגבר היחיד בעולם שבחיים לא יקרא לאישה בשמות. זה לא הבעל. זה אבא שלה. אבא בחיים לא משפיל את הבת שלו. בחיים לא מכנה אותה בשמות ומלכלך עליה. אבל יום אחד יכול שכן. אבא לא. כמו שיש אישה אחת שלא בוגדת ולא טובעת מזונות, ואם אתה מכוער תגיד יפה, ואם אתה טמבל תגיד חכם, ואם אתה נרקומן תגיד צדיק, ואם אתה נכה, אלום קרא ויצאת מאז על כבשי גלגלים, ואתה הולך להיות 120 שנה זומבי. יש אחת שתסחוב אותך כל החיים, זאת אמא שלך. רק אמא. רק אמא. אני רואה אתכם עם דמעות פה. אני רואה אנשים פה עם דמעות בוכים, אבל זו האמת. זו האמת. יכול להיות לך אישה הכי טובה והכי צדיקה והבעל הכי צדיק. אבל יש שניים שבחיים לא עוזבים. זה אבא ואמא. לכן כמה צריך להיות עם הכרת הטוב. יום אחד האנשים האלה לא יהיו כאן. יש טבע רע באדם, זה אומר הרמב״ם. טבע רע באדם, שמעריכים רק אחרי שמאבדים. שיש לא מעריכים. הם צריכים להעריך, אבל בשביל להעריך הם קודם כל מאבדים. שלא נהיה כאלה. יש לך אישה טובה, תעריך אותה. תמליך אותה, אל תזלזל בה. יום אחד יבוא איתי לך, אתה תבכה ליום שלך. והפוך. יש לך בעל טוב, תאריכי אותו. יש לך אמא טובה, תאריך אותה. אבא טוב, תאריך אותו. יום אחד הם לא יהיו כאן. אתה תצטער. כי רק כשמאבדים מעריכים את האנשים הטובים שהיו. זה טבע רע באדם. לכן חשוב לי מאוד שתקחו את השיעור הזה,
נושא נושא שעברנו, צעד צעד שעברנו ביחד פה. מידות לפני כיפה וזקן. לעשות חסד לפני הכל בעולם. להיות בן אדם טוב. זה לימד אותנו אחד ויחיד הלל הזקן. דע לחסן אליך ורח לתעביד. מה ששנו עליך אל תעשה לחבר אחד. אל תעשה למישהו משהו, מה שאתה שונא. את רוצה מים? אל תבכי, אל תבכי. אני מצטער שגרמתי לכם לבכות, אה? תהיה בן אדם. אח שלי, הקדוש ברוך הוא מחפש מלאכים. ויש מלאכים על שני רגליים. זה אנשים שמרימים אחרים, הם המלאכים של השם. אלה שבאים לעזור לאחרים. אלה שממתיקים למי שמר. תזכרו את זה. תמיד תזכרו. להיות בן אדם לפני הכל בעולם. לפני כיפה, לפני זקן, לפני הכל. תזכרו, אם נפלתם תקומו. לכל משבר ולכל גל יש שפת ים. כל גליך, כל משבריך, כל הגלים והשברים, עליי עבר, אומר דוד. כל גל ומשבר בסוף עוברים. השאלה כמה אנחנו מבינים וחזקים, לדעת שגם שם אלוקים שומר עלינו ממרומים. וגם שנמצאים לא משנה איפה, השם איתנו, תזכרו את זה. יש פה היום 8 נושאים שהכנסתי בשעה אחת של שיעור. ואני מקווה שהכנסתי את הנושאים הכי טובים והכי חשובים, שהטיבו איתנו אחרי השיעור הזה בחיים. ואני מקווה שהצלחתי. אני מקווה שבשעה הזאת, אני מקווה שהצלחתי. אני רוצה שתקרו כל נושא ונושא. תפתחו אותו. שימו אותו במוח, תגידו איך אני מפתח אותו. איך אני לוקח אותו ואני מעצים אותו. איך אני לוקח את האל תשפוט ואני מפסיק. אני חייב לספר לכם משהו. תקשיבו, אתם תקשיבו. תראו כמה זה אסור לשפוט. והפוסל במומו פוסל. איך אומרת הגמרא? מי שהראש לא מלוכלך, חושב שכולם מלוכלכים. מי שהראש שלו חושב שכולם ככה כאלה. יום אחד הגיע בחור לבית ספר. מחכה עם כולם למורה שלו, למחנך שלו. המחנך לא נכנס. אחרי 20 דקות נכנס המחנך. אז הבחור עושה לו ככה, עם השעון, אז המחנך מסתכל עליו, זה חצוף זה. עכשיו אוהב אותו, אבל אמר ככה, משפיל אותי. לא עבר כמה שניות, אומר לו, המחנך רק ככה אמר לו, בוא, קום לפה, בוא לפה. תעמוד פה, קח גיר, על הלוח תתחיל לכתוב. אני פלוני אלמוני. לא דן לקו זכות את המורה שלי. והווה דן את כל האדם לקו זכות. תתחיל לכתוב. אמר לו, אבל, שמרת לו, שתוק. תתחיל לכתוב. כותב שעה, כותב שעתיים, אמר לו, עד מתי, רבן, אני רוצה להגיד משהו, ההורים שלך צריכים להגיע עוד שעה, עד שהם לא באים, תרשום. ההורים שלו מגיעים אחרי 3 שעות. אלה בינתיים מושפל על הלוח, כותב את זה 3 שעות. המורה אומר לאבא ואמא, הילד הזה שלכם חצוף. אני איחרתי ב-20 דקות, כי הבן שלי היה היום עם חום גבוה. איך שהגעתי לבית ספר, עשה לי עם השעון ככה, שפיל אותי. האמא התחילה לבכות. מיריאן, תקשיבי, האמא התחילה לבכות. אומרת לו, תגיד לי, המורה, אתה יודע איך הוא אוהב אותך? אמר לה, כך אוהב אותי, משפיל אותי? מסמן לי עם השעון שאיחרתי? היא אומרת, המורה, שכחת שעוד שבועיים יש לו בר מצווה? אומר, לא שכחתי. אתה יודע, אתמול שקנו לו את השעון, מה הוא אמר לנו? יש שניים שאני רוצה להראות להם את השעון, לאבא ולמורה שלי. אתה לא מתבייש? איפה הקו זכות שלך? אתה מלמד קו זכות ואתה אין לך קו זכות? אתה יודע איך הוא התרגש, הוא קנה שעון, אמר לי, אני אראה לאבא וגם למורה אני רוצה להראות. אז הוא יראה לך את השעון. לפעמים בחיים מה שאתה רואה זה לא מה שאתה רואה. ומה שאתה מבין זה לא מה שאתה מבין.
זה פשוט מה שהראש שלך מבין, ואתה חושב שכולם בראש שלך. איך אמר לי פעם מישהו, רבנו, ראיתי מישהו יוצא מהיער, רבנו שהשתיים בלילה, ורבנו, אני אומר לך, מכיר אותו, הוא לא יצא לבד. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אחי רבנו, תקשיב, הוא יצא, והיא יצאה ממש אחריו, ושתיהם חייכים באוטו. רבנו, מה אתה מבין? אמרתי לו, רבנו, מה אני מבין? חלס רבנו, מה, השעה שתיים בלילה יוצא מהיער, היא יוצאת אחריו, אמרו, אני פרייר. אמרתי, אתה יודע למה אתה חושב ככה? כי אתה כזה. אתה יודע איך אני חושב? שהוא הלך תיקן לאיזה פנצ'ר באוטו, לא יודע מאיפה הציל אותה ולא יודע מה. אתה חושב הפוך מני. יש לנו אנשים שאני מכיר, גרושים היום, הרבה שנים. עד היום אחד האנשים שם בוכה דמעות, כי פעם אחד, חצוף אחד, מי שמכיר את האזור שלי יודע על מי אני מדבר. חצוף אחד שכן, חבר טוב של הבעל, ראה את אשתו של החבר שלו, עולה לאוטו של מישהו. אך, איזה סיפור קשה זה. הוא גר באיזה בית, מתחת לבית יש תחנת אוטובוס. אשתו של חבר הכי טוב שלו עלתה באוטו, בתחנה לאוטו של מישהו. הוא העלה חשד. אחרי כמה ימים, איך הוא קרא לזה? מת השם, אין מקרה. הוא ראה אותה, עולה לאותו אוטו של מישהו שהוא לא יודע מי זה. בא לחבר שלו, אמרה, תקשיב, אח שלי. אתה אח שלי. אתה הלב שלי. אני חייב להגיד לך משהו. אבל אשתך בתקופה האחרונה... הוא חשד. לא מצא הוכחה, אבל מה נשאר לו בראש? אשתי בוגדת. מאון, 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 יום אחד באיזה ויכוח אמר לה, את ככה וככה וככה, השפיל אותה במילים, היא לא שרדה את זה, הם אחרי כמה חודשים התגרשו. יום אחד, הוא מצלם את אשתו של החבר שלו, שהיא כבר גרושה, עולה על אותו אוטו, מצלם אותו, מצלם, עוקב אחריו, אומר, אני אראה לו שלא תכמנתי לו שהכרתי אותו. שהוא עשה מעשה נכון. שלח לו את הסרטון בוואטסאפ. הוא אומר לו, מה אתה שולח לי אותה? אומר לו, שלחתי לך להראות לך עם מי עולה לאוטו קבוע. זה הבן אדם. איזה כלל אוטו קיבל. אומר לו, זה אח שלה מארצות הברית. זה הבן אדם שכוונת? זה אח שלה. אמר לו, מחילה, לא ידעתי. זה האוטו, זה האיש. אמר לו, זה אח שלה. ניסינו לעשות שלום בית ביניהם, היא אמרה לי, בחיים להם חלו. חשד בי? תראו מה זה רוע של אנשים. תראו מה זה רוע של אנשים. של עין רעה, עין לא טובה. של עין שלא רואה טוב. מי האיש? החפץ חיים. אוהב ימים? לראות טוב. אומר החפץ, אומר דוד המלך, מי האיש שרוצה לחיות חיים? ואוהב את הימים שלו, יש לו תנאי אחד. אם הוא רוצה לחיות ורוצה ימים טובים, שלו ימים של טוב, יש תנאי אחד, שיתחיל לראות טוב. שיתחיל לראות בטוב. שיתחיל לראות טוב. שיפסיק לראות לכלוך, שינקה את העיניים עם סטילה. לכן אהובים שלי, רגע לפני שאני נותן לכם את הבמה לשאול שאלות אם תרצו, אני מבקש מכם, קחו את השיעור הזה בשתי ידיים. קחו את השיעור הזה, כל אחד, את הנקודה שדיברנו עליה. כל אחד איזה נקודה אחת שהתאימה לו יותר, אחד בחינוך הילדים, אחד בכיבוד הורים. כל אחד שיקח את זה לאיזה צד שהוא רוצה. אולי חלקכם יקחו כמה נקודות, אבל קחו את זה. שלא סתם ולחינם הגענו לפה, תראו, השתבח שמולד. זה המקום, אני רוצה להגיד לכם משהו לפני שאני... אני סיימתי את השיעור, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני חייב להגיד לכם משהו. אני במסע מאוד ארוך בכל אמריקה, ארצות הברית, מקסיקו. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני עברתי שנים לא קלות, עברתי שנים לא פשוטות. מי שמכיר אותי אישית יודע. ובשנים האלה, ברוך השם, השתבח שמו לעד, גם בימים הקשים והחשוכים, זכינו עדיין להאמין ולראות שיש אור. ואני רוצה להגיד לכם שאנשים טובים שנמצאים כאן, כל כך הרבה שנים מציעים לי
שאני אגיע קצת לנוח. ואחרי הרבה שנים וכאלה שנים, יצאתי עם כל המשפחה שלי. עם חמשת ילדיי, עם אשתי, עם שלושת הנכדים שלי, הרכב של 11 אנשים, קבוצת כדורגל בן פורת יוסף, עוד מעט יהיו מחליפים גם ברוך השם. ואני רוצה להגיד לכם משהו. באמת, איך שנחתנו כאן, היינו בכפר נופש של היהודים, והגענו לכאן אתמול, ואנחנו חווים פה חוויה מדהימה, אנשים מתוקים, תפילות מיוחדות, אנשים מיוחדים, אנשים טובים. במקסיקו יש יהודים, קהילה מיוחדת. ואני רוצה להגיד לכם משהו. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם תודה שכולכם באתם. זה כל כך שיעור ראשון שלי במקסיקו. אני 11 שנים, טסתי, לא מגזים, מעל 70 פעמים לחוץ לארץ לשיעורים. זה פעם ראשונה שלי פה, ואני רואה אתכם פעם ראשונה ככה, יושבים, חלקכם צוחקו, חלקכם בכו, יושבים, שומעים, זה כל פעם מרגש אותי מחדש. אני כל שיעור שלי מתכונן לשיעור, לא משנה איפה, אפילו מול שני אנשים, אני מתרגש לשיעורים שלי. אני אוהב את מה שאני עושה. הרבה פעמים באתי לשיעורים שלי חלש, חולה, לא מרגיש טוב, והשיעור ריפא אותי. רוצה להגיד לכם שזה אחת התקופות, אחד באמת מהימים היפים שלי שאני עובר עם המשפחה שלי, ואני התבקשתי ב1,000 בקשות לא להזכיר שמות. אבל דרשתי לקראת הטוב. דרשתי להגיד תודה. ודבר אחד, אני מתגאה בשיעורים שלי. ולא משנה מה יגידו ומה, איך אני אומר, שיקפצו כמו קנגרו עד מחר. אני משתדל מאוד לקיים את מה שאני מדבר. ואני רוצה להגיד לכם שגם אם התבקשתי לא להגיד, אני חייב להגיד. דינה דגמרה, הלכה למעשה. אני רוצה להגיד למשפחת נחמיאס, לאלון ומירלן, תודה, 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 תודה. הילדים שלי, ואני אומר לכם, אני לא יכול לפרט פה, עברנו שנים מאוד קשות, מאוד קשות, בהרבה, לא בפן אחד, שנים שלא ידענו מה יהיה מחר. אני אומר לכם עליי באופן אישי, יש פה את אלירן, הבחור שגדל איתי, שהוא עכשיו היה חייב לצאת. היו לי ימים שלא ידעתי אם יש לי לעשות שבת. תאמינו לי, עברתי ימים לא פשוטים. ואני אומר לכם, אנחנו עוברים את אחד הימים הכי יפים, נהנים מכל רגע, נחים. אלון צ'וק אמר לי, אתה בא למקסיקו, לא לדרוש תורה, אתה בא לנוח. אמרתי לו, אני בא לנוח בלי תורה, מה זה שווה לי? איזה מנוחה זה בלי תורה? אז למה אני בא? אני רוצה שתנוח, הוא אמר לי. וזה, אני, בינינו, לא צריך, ככה. ואני כל כך מעריך את זה, הילדים שלי כל כך מעריכים את זה, אני כל כך מודה למשפחה היקרה הזאת שמארחת אותנו. בכזה, אני, אתם יודעים, הייתי טס עם העוזרים שלי, לוקחים אובר, מוניות, רכבים, מזוודות, מה, יושבים על, מזוודות עלינו יושבים באוטו, מה לא? ופה פתאום ככה השתבח שמו לעד, כזה, כזו קבלת פנים וכזו, השתבח שמו לעד. אני באמת, באמת, בשמי, בשם הארגון, בשם הצופים בבית, בשם הילדים שלי והמשפחה, אני מודה לכם. ואני מודה לכם מהלב שלי. וכמו שאתם השפעתם לנו שפע, והערכתם אותנו, וחייכתם לנו, ודאגתם לנו שהקדוש ברוך הוא ידאג לכם ויחייך אליכם, ותדעו שפע רוחני וגשמי גם יחד, ובשורות טובות, ישועות ונחמות, מעתה ועד עולם, אמן. מקסיקו סיטי. אני מבקש ממכם שלושה דברים. בבקשה ממכם, אני לא יודע מתי אני אהיה פה פעם הבאה, אבל ואבל גדול, כשאני אהיה פעם הבאה, אני רוצה שתדעו שאני אהיה. אז אני פעם ראשונה פה, בארגון שלי, מקסיקו, רשומים רק 4 אנשים. זה המקום הכי פחות אנשים שרשומים אצלנו. יש לנו 18,200 רשומים באנשי קשר שהתחברו לערוץ. אני פעם ראשונה פה, אני אבקש, מי שיכול להוציא טלפון, אני אתן לכם מספר, אתן לכם שני מספרים. מספר אחד זה אם תרצו להזמין שיעור למקסיקו, שאני אגיע שוב, בכל נושא שתבקשו שידבר, או מה שתחליטו, שאתם סומכים עליי שאני אדבר. לכל הקדשה שתרצו, השכרה, יור, צייט, שנה, חודש, מתי שתרצו. מי שירצה להזמין שיעור במספר הזה, או מי שירצה לדעת, במספר שאני אתן, או מי שירצה לדעת מתי שאני אגיע שוב פעם למקסיקו, אני אתן לכם מספר, פעולה פשוטה.
אתם צריכים לשמור את המספר הזה באנשי קשר, בזיכרון. אחרי ששמרתם, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם, עיר ומדינה. במקרה שלכם גם את המדינה. סתם דוגמה, עידו, צרפו אותי, עידו, מקסיקו, מקסיקו סיטי, לא יודע מה, בסדר? משהו, אני יודע, אמיגוס, שם אמיגוס. אז המספר להצטרפות, אני מבקש ממכם, וזה, תוכלו לדעת ראשונים שאני מגיע פעם הבאה. המספר הוא, דרך, זה פלוס 972, נכון? 50-63-222, כן? 3-2. 6-3, אני חוזר. פלוס 972, 50-63-222-63. אם מישהו ירצה, איך? פלוס 972, 50-63-222-63. אמונתך בלילות, בסדר? עכשיו, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מי שרוצה להזמין שיעור לכאן למקסיקו, המספר להזמנת שיעור 05, פלוס 972, 52-977-1033. יש פה שאלות על השיעור או בכלל? מישהו, מישהי רוצה לשאול? בבקשה, תודה. תודה. איך היה השיעור? התחזקנו? תודה רבה רבה רבה. תודה רבה רבה רבה. חבר'ה, קהל קדוש, אני מודה לכם. אני מודה לכם על השעה המתוקה ביחד איתכם. אני מודה לאלון ומיריאם על האירוח, על האוכל, על שערכו אותנו פה בשפע גדול, שלא היה חסר פה כלום והיה פה מכל טוב שבעולם, ברוחני וגם בגשמי. אני מודה לכם ששמעתם אותי, שניפגש רק בשמחות, שניפגש יותר במקומות טובים, באירועים טובים וברגעים משמחים. שכל חיילינו יחזרו הביתה לשלום, וחטופינו יחזרו עוד הלילה לביתם, ושנדע בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.